הכדור לקמבל. הנה עכשיו לינגליקסון, כל הדרך פנימה, זורק, קולע! שתי שניות ושלוש עשיריות. מכבי צריכה סל, מכבי צריכה סל. הזריקה של ביילוב, הפועל חולון אלופה! הפועל חולון אלופה ב-2008! הללויה! All over the place, singing We will rock you! A big disgrace, waving your banner all over the place. We will rock you!